דמות מאוד לא חינוכית, אנחנו מסתייגים מכל מה שנאמר כאן, מורה רעה, אל תלכו לקולנוע בלעדיו, אבל הנה שתיים שחוזרות מחר לספסל הלימודים, רוב הילדים חולמים באיזשהו שלב בחיים שיהיה להם אח תאום זה, שביחד הם יוכלו לעבוד על המורים. הרבה ילדים חולמים גם להופיע בטלוויזיה. נוי והדר קרקו מגשימות את שני החלומות. דנה גרוצקי כתבתנו הלכה לסגור את החופש עם הכוכבות הצעירות של ערוץ הילדים. בואו נקבל בפרט טובה עם סדרות התאומות הכי מדליקות בערוץ הילדים, נוי והדר! ככה מתחיל כל בוקר? זה כיף? מאוד כיף, אנחנו מתות על זה. החופש הגדול היה ההזדמנות של נוי והדר, בנות ה-13, לעשות מה שבא להן. לא מרגישות מפסידות את החופש הגדול? אני חושבת שאנחנו עושות כיף בחופש הגדול, שאנחנו נמצאות פה. נוי והדר תאומות זהות, בערוץ הילדים מבדילים ביניהן בעזרת תגי שם, אבל קבלו טיפ, אפשר להיעזר גם בנקודת החן של הדר, מעל הגבה השמאלית. חוץ מההבדל הקטן הזה מדובר בתאומות כמעט סיאמיות. עד החודש הרביעי של אמא שלי חשבו שאנחנו אחד. ואז בחודש הרביעי התגלה שאנחנו בעצם שתיים. היינו מחוברות, חשבו או בראש, או בבטן, או בכתף, אבל בסוף זה היה בחבל הטבור, נכון? הייתם מחוברות אחת לשנייה בחבל הטבור? כן. אתם מחוברות גם היום? כן, פאגיה כזאת יש בינינו. נגיד, אתה אומרת לנו, תחשבו איזשהו מספר, תחשבו על חיה, על איזשהו רהיט, אנחנו נחשוב על אותו רהיט. טוב, אז בטח אתם כבר סיכמתם מראש את מספר, את הרהיט ואת החיה, תחשבו על צבע. אוקיי. 3, 4 ורוד. יואו, אני פה. כן, ככה זה. אנחנו גם קצת נוחה הכל. לא, רגע, שנייה. תחשבו על צורה, מוכנות? צורה. 3, 4 משולש. טוב. איזשהו ספורט. ריצה. אחד מהמנחים של ערוץ הילדים. רוני. למרות גילן המוקדם כבר עשור שהן בביזנס, לדגמן התחילו בגיל 3, כיכבו בפרסומות, הצטלמו לקטלוגים של בגדים ונעליים, כיכבו בקלטות ילדים. השנה החלו להגיש פינה בערוץ הילדים, שבה הן נותנות עצות לצופים שמתקשרים מהבית. יש ילד שאוהב מישהי ועוד איך הגילה. אז אמרנו לו, אתה יכול לשים לה פתק בתיק, אתה יכול לדבר איתה בפייסבוק. ולכן יש חבר? לא. היה? כן. זה שתיכן רגע? כן. אותו אחד? לא. אל תתבלבלו, מאחוריהן יש גם מנוע רציני שהוכיח את עצמו, מנהל אותן גיא ליכטנטל שאחראי גם לקריירה של רוני סופרסטאר. כשהייתי צעירה והייתי מגיעה לשיעורי פיתוח קול אצל גיא, כמה אני הייתי משגעת אותו. ואז אחרי שפגשתי אותה אמרתי, אוקיי, אז מה שאני עשיתי לו זה היה ממש גנון. הם עושות לו בית ספר, כאילו 2 כאלה בחדר אחד. זה לא ייתכן. סאונד. אני נראית מהממת. הכירת $1,000,000 בסדר. תודה, יאללה, בוא לשידור. מה החלומות? הכי גבוה שאפשר. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו נעשה הכל בשביל להצליח. לא הכל. כל הדברים הטובים. ברור שרק את הדברים הטובים בהצלחה לכולם מחר, זה תמיד בוקר מרגש.